מה אתם אומרים שניתן למחשבים לסייע לנו בהתמודדות עם משבר האקלים? נניח שאתן לכם תמונת לוויין של מאגר מים ואבקש מכם לסמן לי בצבע את גבולותיו זה ייקח כמה דקות ועכשיו דמיינו שיש לכם אלפי תמונות לוויין כאלו כמה זמן ייקח לכם לעבור על כולן? הרבה לעומת זאת, את מאגרי המים האלו מחשב מסוגל לזהות תוך כמה אלפיות השנייה בעיות כאלו של זיהוי מאגרי מים בתמונות לוויין ניתן לפתור כיום באמצעות בינה מלאכותית. וזה בדיוק מה שעשיתי במחקר שלי. לקחתי אוסף של אלפי תמונות לוויין כאלו, ובעזרתן לימדתי את המחשב לזהות היכן בתמונה יש מים. ובקיצור, במחקר הראיתי מהי השיטה הכדאית ביותר, בהתחשב בדיוק, בזמן ובמשאבים שהיא צורכת. ונחזור רגע למטרה. למה זה טוב? אז ככה, אם נשתמש במודל אנליטי לזיהוי מאגרי מים, נוכל לעקוב באופן שוטף ופשוט אחרי כל מאגרי המים הקיימים על פני כדור הארץ. נוכל לזהות שינויים ומגמות במאגרים לאורך שנים, ונוכל לקבל תובנות, האם המאגרים קטנים, גדולים, האם נוצרים מאגרים חדשים, וכך נצליח להתכונן ולבצע פעולות שימנעו השפעות הרסניות על הטבע ועל המין האנושי.